אני לא יודע כמה אנשים פה מכירים את מיכאל. זהו, אני לא יכול לדבר לדעתי, אני עושה מטווחים אצלו. אני עושה מטווחים אצלו, מה נעשה? אבל אתה יודע שהוא זכה מקום שני שבוע שעבר בתחרות אליפות העולם. הוא עצמו? הוא עצמו. אני בעצמי ודגל ישראל, כן. מה זה אומר על המחיר במטווח הקרוב? זה אומר שאני יודע להעריך את זה ולפרגן לך. השאלה שלך הייתה נכונה, זה עולה. משהו שלא עולה בממשלה הזו? זה לא ממשלה. מיכאל, כתבתי לך את זה באופן אישי, ואני אומר לך את זה גם באופן פומבי. אתה מביא הרבה כבוד למדינת ישראל, ואנחנו ננסה לתת לך את כל הכלים כדי שתמשיך לעשות את זה. בבקשה. אז קודם כל תודה רבה לכולם. אני רק רוצה לספר, אני גם דיברתי פעם קודמת בוועדה, אנחנו ספורטאים, חלק מאיתנו, לא כמות גדולה, כמות מצומצמת של משהו כמו קבוצה של 100 ומשהו אנשים, משתתפים בהרבה ענפים. אנחנו שייכים גם להתאחדות הקליעה וגם לאיגוד הירימה השיא, וגם במקרה שלי אני גם הייתי שייך לבית הלוחם דרך אגב, ואנחנו מחזיקים בכמות שהיא יותר מ4 כלים. אני מחזיק גם ברובים, השתתפתי פעמיים באליפות העולם ברובים, בשוודיה ובפינלנד לאחרונה, אני אדבר לפני שנה, וחזרתי עכשיו והשגנו הישגים מאוד מכובדים בעולם. בעולם לא רוצים אותנו, בעולם לא אוהבים את מדינת ישראל. כשאנחנו מגיעים לתחרות בשוודיה עם הרובים, יש דגל ישראל בתחרות. זה קשה, אנחנו לא תמיד מצליחים להגיע להישגים. אנחנו לא רוצים להפסיק לייצג את המדינה, אנחנו רוצים להמשיך. זאת הבקשה שלנו. יש לנו, הקבוצה שמחזיקה את הכלים הזאת, היא לא קבוצה שפוגעת בביטחון מדינה, זו קבוצה שתורמת. אני תורם למדינה, אני מרגיש את זה, אני רוצה להמשיך לתרום. נציגי הספורט שמייצגים אותנו מכירים את ההחרגה, ומה שאני מבקש, מה שאנחנו מבקשים, זה להוסיף החרגה בתוך התקנות שאתם עושים, שאנחנו לא רוצים לפגוע בהם, החרגה לקבוצה, לאוכלוסייה מסוימת, גם בקטע של הסוג כלי ירייה שמחזיקים, גם בכמות של הכלי ירייה שמחזיקים. אפשר לעשות תנאים מסוימים להחרגה הזאת, ואני אשמח לעזור לאלה שיושבים בהחלטה, לעצב את ההחלטה ככה, שלא יהיה שום פגיעה בביטחון ציבור, ויהיה רק תרומה למדינה, כפי שזה נעשה עד עכשיו. אז מה שאני מבקש זה לשמר את הדבר הזה, לעשות דין משמר או תבחין או כל דבר שנקרא לזה בשם כזה, שהקבוצה והאוכלוסייה הזאת לא תיפגע, ובסופו של יום התקנות האלה ידברו אל כולנו כפי שזה אמור להיות. תודה רבה. תודה מיכאל. עוד מישהו?